שלום לכם, שמי סמדר, סדרה לאוהבי ציור. בפרק קודם השמצתי את אומנות הדיגיטל, ועכשיו אני רוצה לדבר על נושא אפילו קצת כואב, ביקורת כואבת. כולנו זקוקים לביקורת בציורים שלנו, מפני שאנחנו זקוקים לעוד זוג עיניים שיראה את הדברים שאנחנו לא הבחנו בהם בזמן הציור. ייתן נקודת מבט חדשה, פתאום הוא ישים לב למשהו שאנחנו לא ראינו אותו, כף היד קטנה מדי, או לא יודעת, השמיים לא נראים מספיק רחוקים, או כל מיני פרטים קטנים שלא שמתם לב אליהם. ואנחנו צריכים את הביקורת, אבל לפעמים הביקורת מכאיבה ואפילו פוצעת. וזה כשהבן אדם אולי עם כוונות טובות, אומר ביקורת שהיא לא מועילה לכם, ושהיא אפילו מפריעה לכם, ופוגעת בכם. אתם רואים שהוא לא לעניין, הוא לא הבין מה רציתם להגיד, על מה רציתם לדבר, הוא לא הבין את הציור, הוא נותן ביקורת שמחלישה אתכם. אז אני אגיד ככה, בסופו של דבר, למרות שאנחנו כולנו צריכים ביקורת, השופט הכי טוב זה אתם, הכי טוב ולפעמים הכי קשוח. ומה שאתם צריכים לעשות זה לראות את הציור לא מיד כשסיימתם לצייר, אלא אחרי כמה ימים, אולי אפילו אחרי כמה שבועות. ואז אתם תוכלו בעצמכם לראות את כל הפגמים, את כל מה שלא עבד. אז יהיו דברים כאלה שתרשו לעצמכם לסלוח לעצמכם. מותר לציור להיות לא מושלם. לי יש מאות ציורים, ובכולם אני אוכל למצוא בכל אחד מהם איזשהו פגם, וזה בסדר גמור. אני חיה עם זה לגמרי בשלום. אבל אם צריך לתקן, אתם תתקנו, ואתם, כמו שאמרתי, השופט הכי חזק של עצמכם. כמו שאני מוכנה שיהיה פגם בציור שלי, מצד שני, אני השמדתי כבר ממש מאות ציורים. ציורי שמן, כולל ציורי שמן שעבדתי עליהם חודש, אין לי שום בעיה עם זה. וציורי אקוורל שפשוט חתכתי וקראתי אותם לגזרים, וזה בסדר גמור. אז אנחנו כאמור צריכים ביקורת, אבל תיזהרו, ואל תרשו לבן אדם שהביקורת שלו פוצעת אתכם, מפני שהביקורת שלו לא מתאימה, ככה זה. אל תראו לו את הציור שלכם, תסרבו להראות לו את הציור שלכם, כי זה רק ינמיך אתכם ויוריד לכם את האנרגיה, ממש ככה. אז תסמכו על עצמכם, תבקשו ביקורת רק ממי שאתם יודעים שהביקורת שלו היא עניינית ומועילה. ולפעמים זה אפילו בן משפחה שהביקורת שלו, שהיא מלאה כוונות טובות, פוגעת בכם. אל תראו לו את הציור, פשוט מאוד. אז ככה זה עם ביקורת, מפני שהציורים זה הילדים שלנו, וקשה לשמוע ביקורת על הילדים שלנו. להתראות בסרטון הבא.